אבא נפטר בשנת 1989, יום אחרי הפסח. חודשיים אחרי מותו הגיע טלפון מירושלים. גברת צעירה שדיברה אנגלית רצוצה במבטא פולני כבד ביקשה לדבר עם אבא. מאוחר מדי, אמרה אמא. אבל הפולניה התעקשה. היא עיתונאית מפולין ונמצאת בביקור בישראל. נמצא אצלה כתב היד שלו, חלק מיומן שכתב בזמן מלחמת העולם השנייה. היא יודעת ששנים רבות ניסה להשיג את כתב היד הזה. הם מבקשים רשות לפרסם חלקים מן היומן. החלטתי להוציא את כתב היד מפולין והיא מה? הגעתי לוורשה, לבדי, בלילה. היה קר וירד גשם. הכל נראה אפור ומדכא. הייתה תחושה משונה של מקום מוכר מאוד, כמעט משפחתי. לצד זרות גדולה ומועקה, כאילו חזרתי למחוזות ילדות. הגעתי לבית הקברות הגדול של העם היהודי. כתב היד של אבא המתין לי על שולחן עץ צר וארוך, בשני תיקי קרטון חומים קשורים בשרוך. נדהמתי. לא תיארתי לעצמי שיהיה כל כך הרבה. אבא כתב בעיפרון בכתב יד צפוף, אבל ברור ונמרץ, במחברות של בית ספר. כל עמוד היה מלא מקצה עד קצה, מלמעלה עד למטה, ללא שוליים, אפילו על כריכות המחברות. יום שישי, 1 בספטמבר 1939, החל הסוף של חיי האמיתיים. מראות נוראים דרך הריץ בין הקרשים.
ילדים עם ראשים מרוסקים, גופות נשים וגברים שוטטי דם. טבח! מה עם הילד? חייבים לרוץ אל הילד. מאוחר מדי. לא, זה לא יכול להיות. יכול להיות שאף אחד לא הסתיר את הילד? בכל העיר לא נמצא אפילו אדם אחד שהיה מוכן להגן על הילד שלי? תמיד עזרתי להם, ילדתי את הילדים שלהם, הצלתי חיי חולים ומורמים, ולא נמצא אדם אחד שיציל את הילד הבריא שלי? הולכים לבית הקברות בנתיב המוות של הנרצחים. תמונות, ניירות, קעות שיער, חלקי לבוש, שלוליות דם, קופסאות ריקות של קליעים. שלושה בורות ענקיים, ליד כל בור נשאר הקרש המוכתם בדם, הרימה של גופות. באיזה בור קבור? איזה בור קבורים בני משפחתי? נקמה. רכשתי מעיקר אוקראיני אקדח שטייר, אוסטרי, עם 100 כדורים. מאותו רגע לא זזתי ללא אקדח. אותי לא התפסו בקלות. היינו חמישה, אני, אשתי, גיסי, אשתו ובנם הקטן. מגיעים לעיקר אוקראיני, אדון בית. מנסחים חוזה והתחייבויות הדדיות. 5 ביוני 1943, צד א', אדון בית ואשתו. צד בית, אנחנו. צד א', מתחייב בהן צדקו. ארבעה מבוגרים בלבד. אחד. שתיים.
המחבו, בור תת-קרקעי, רוחב וגובה כמטר 25, מלילות עולים לעליית הגג להתברר. בחוץ שדות תבואה בשלל צבעים, ירוק, צהוב, אדום, סגול, מראה מרהיב עין. ריח הפרחים מעורר שוב ושוב את הכאב, קולות של ילדים בחוץ. אדון בית לא מסכים להשאיר את הילד אצלו. הילד עלול להסגיר את כולנו להעמיד עלינו אסון. אדון בית רוצה עוד כסף, אומר שלוחצים עליו. הילד הולך ורזה. ילד בן 3. כל היום סגור בבור. אסור לו לדבר. אסור לו לבכות. למה לילדים של אדון בית מותר לשחק ולצחוק באוויר הצח? למה רק לא אסור? בית לא מביא את הילד בחשבון במנות המזון. הוא אומר שאם לא ניפטר מן הממזר הקטן צריך יהיה לחנוק אותו, ולא יגדו שמסתתרים פה יהודים. בלילה יוצא גיסי לחפש מקום מסתור לילד. הוא חוזר מיואש, לא הצליח להסגיר דבר. הילד נעשה תורדני יותר ויותר. רוצה לנוע, להתרוצץ, לשחק. בית חוזר ומפעיל עלינו לחץ חזק להיפטר מהילד. אנחנו מתחננים שיחכה עוד קצת. ב-18 ביוני, ב-7 בערב, עולה גיסתי עם בנה מהמחבור. הילד מתחיל להתברע. קופץ בעליית הגג כמו ציפור ששוחררה מכלוב. אי אפשר להרגיעו. לפתע מזנק גיסי ממקומו, הוא לופת את צווארו העדין של בנו ביד אחת כדי לבלום את צעקותיו. עיניו של הילד מתגלגלות מיד בחוריהן, לשונו משתרבלת מפיו ומשתתק. לשחרר? כן. לא. כן. לא. אינני יכול להחליט. גיסי קורע על ברכיו ליד בנו ללא תנועה, פניו לבנים כסית. הוא לא מסיר את עיניו מפני ילדו הגוסס. פנים שהולכים אל הסימפולים, סגולים. תפסתי בידו של הילד. אין דופק. כך, בתוך 2 דקות, בדממה וללא יבבה אחת, הסתיימו חייו של הילד, מסוס חיי הוריו, לעיני אמו ובני משפחתו. באותו רגע חשנו שחדלנו להיות ככל האדם. מהאנשים. תחושה קשה. אדון בית מבטיח לשמור על אנשים עד שנשוב. לאחר 3 ימים של נדודים מצאנו מקום. אני חוזר בלילה לבדי להביא את הנשים. אני מתקרב לביתו של אדון בית. שקט מדי. הכלב לא נובח. גם הפרה איננה. אני קורא בשמו של בית, אך איש אינו עונה. הבית ריק. אני נכנס לבית. מראה נורא. הכל הפוך, המחבור חשוף, אין שם איש, אני רץ לעליית הגג, אין נפש חיה. אני יוצא לחצר, גביית הכלב שנורא מוטלת ליד החלון, אני נתקל במשהו בחושך ונופל, לאור פנס אני רואה את גופתה של גיסתי, שלולית הדם טרם יבשה, איחרתי את המועד. אינני יודע כמה זמן ישבתי לידה. לא מצאתי את גופת אשתי. קיוויתי שאולי הצליחה לברוח וניצלה. קיוויתי לשווא.
רצתי ללא הרף. באפיסת כוחות הגעתי לבית בקצה הכפר. שכבתי שם בבגדים רטובים בעליית הגג. לא יכולתי לבכות. לא היה לי למי למהר או לספר. התחלתי לדבר אל עצמי. אם אמת אלוהים עד תמיד לרצח, ממעמקים קראתיך, שאינך מחשיך הרוע, ואינך מצר על האור, על הסבל האנושי, על הכאב שאין לו קץ. קולך ברמה לא נשמע. ולא החשיכו מלאכיך בעולם. ממעמקים קראתיך, איך נעשה הכל? שמעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות. ולא קלה ונחרצה על הרשע האיום מכל. ולא באו על עונשם סתני עולם. גלה לי סוד בטרם כליה. אולי השמיים ריקים? אולי השמיים ריקים? ואולי השמיים ריקים? יולי, 1943. אני מסתתר בעליית גג של אורווה בכפר, אצל אנשים טובים. סכנת מוות עדיין מרחפת על ראשי, וחוסר הזהירות הקל ביותר מצידי עלול לעלות לי בחיי. אינני יודע אם אזכה להשלים את הכתיבה. ואלה דיברותיי. לא יהיו לך אלוהים אחרים על פני עצמך. עשה רק מה שמועיל לך עצמך, ואל תקריב עצמך למען הזולת. מצא את החיים עד תום. תהנה מכל רגע. אהב את עצמך. אהב את עצמך מעל הכל. אל תעשה לזולתך את האהוב עליך. אל תאמץ את כוחך לשווא. הקשח את לבך. אל תקשיב לו. אל תקרב יותר מדי לאנשים. אל תקרבן אליך. אל תסתכל. תסמוך על אף אחד, אל תאמין, השמיים ריקים. נולדתי בשנת 1907 בפודהייצה, עיירה בגליציה המזרחית, שרוב תושביה הם יהודים. 1939. פודהייצה שוכנת באזור יפה. ממזרח למתנשא הר גבוה, עטור ביער רבות, עצי מחט גבוהים, ומרגלות העשורים נהר, הנהר מתרחב בבואות העירה, חוף רחצה הרחה, מהנהר קרים, סוסים להם פרחים, משושבים מים, צבוקים.